שלום, היום יום חמישי, י"ב בסיוון. היום רציתי לספר לצופים היקרים על שם מאוד גדול וקדוש, שהוא נמנה בין 72 שמות, והשם נקרא שם המזל. שם המזל מונה שלושה אותיות, שהם אות A, אות ק ואות מ, הקם. שם המזל כוחו גדול מאוד מאוד, בספרות ובספרי המקובלים מובא, וגם בזוהר הקדוש, שבכוח השם ה' שנקרא שם המזל, עלה יוסף ונתעלה, יוסף הצדיק, והגיע למלכות. וזה מרומז, כשסיפר יוסף לאחיו על החלום, אז אמר להם, והנה כמה אלומתי וגם ניצבה, כמה אותיות הקם, שם המזל. גם דוד המלך עליו השלום, בפרק קי"ט בתהילים אומר, הקם לעבדך אמרתך. דוד המלך היה מלך, הוא ביקש מבורא עולם, שבכוח השם ה' שזה שם המזל, יעלה ויתעלה, והמלכות שלו תהיה שלמה וחשובה. כשאדם רוצה לקבל את הכוח של שם המזל ה' ישנם כמה אפשרויות. האפשרות הראשונה היא כוונת השם בפשטות. כשאני מתפלל 18, מגיע לברכת שמע קולנו, אני מכוון בשם ה' ומבקש עם העולם בכוח הכוונה בשם ה' שיקום וירום מזלי מעלה מעלה. ישנה עוד אפשרות. אם אני לוקח את האותיות ה' ופותח פרק קי"ט, פרק קי"ט בתהילים נקרא פרק האלף בטא, שזה אומר, הוא נושא בתוכו את כל אותיות א' ב', 22 אותיות, שכל אותיות בפרק התהילים נושאת איתה 8 פסוקים. אז באופן הזה אני לוקח בפרק קי"ט את האות ה' וקורא את הפסוקים של האות A, וכן אות ק, ולאחר מכן את האות מ'. אבל כדאי וטוב יותר לקרוא, ככה מוזכר בדברי המקובלים, לקרוא את האות A, את הפסוקים של האות A, ישר, הפוך וישר. כשאני אומר ישר זה מובן. כשאני אומר הפוך, כוונתי, למשל, פסוק בשם בת אשר שרח, כשאני רוצה לקרוא אותו הפוך, אני אומר שרח אשר בת ושם. אז קראתי את האות A ישר, הפוך וישר, המשכתי לאות ק ולאות מ'. ברגע שקראתי את כל האותיות, אז אני יכול לבקש, יהי רצון שבכוח שמותיך הקדושים, שהוא שם הפרנסה, שם הקם, שקראתי את אותיותיו בפרק קי"ט, בעולם יחריב לי ויקים מזלי מעלה מעלה. ואגב, הרבה פעמים אני מייעץ לאנשים לקחת את האותיות, להשתמש באותיות של שם המזל, ולאו דווקא שם המזל, אלא כל שם שיש בו כוח של פרנסה. למשל, פ"א-י', פותח את ידיך. ח'-ת'-כ', חתך, שזה סופי תיבות שפותח את ידיך. ס"א-ל', סלח לנו אבינו. י'-ר'-ת', שזה שם המעשרות, ולהכניס אותו בתוך שמות של מותג של החברה. למשל, דוגמה קטנה ויפה, השם ה' ק' מ' מרומז בתוך המותג של מי שידוע, אדון רמי לוי. השיווק שלו נקרא שיווק השקמה, ולכן כוח שיווק השקמה גדול, כי יש בו את האותיות של ה' ק' מ'. מכאן והלאה, אידך זיל גמור. כל טוב לצופים היקרים, עשו והצליחו. אמן כן יהי רצון.